הבטחתי בתשדיר הקודם שאני אגיד לכם את הקשר בין ערכים לבין רמת לימודים. אנשים אומרים, לא, מה זה נוגע כרגע? מוסר, ציונות, ערכים, מתמטיקה זה מתמטיקה, ביולוגיה זה ביולוגיה. אין טעות גדולה מזאת. כשילד מקבל הערכה גדולה מהמורה שלו, תזכירו, אני רוצה לדבר על מערכת המורים והמורות, איזה מורים ואיזה מורות יש לנו, בתשדיר הבא. פה נדבר רגע על רמת לימודים וערכים. ילד מקבל קומפלימנט מהמורה. היא מעלה את הילד, את דני, על הכיסא. ילד בן 7, כיתה ב', כיתה ג'. אומר, אני רוצה להגיד לכם, ילדים, איזה צדיק הדני הזה. אני ראיתי בהפסקה גדולה. אורי לא הביא את הסנדוויץ' שלו. הוא היה רעב ולא הביא את הסנדוויץ'. דני הוציא סנדוויץ' ונתן לאורי מהסנדוויץ' שלו. אתם יודעים מה זה צדיק? אתם יודעים כמה קודם הוא אוהב אותו, את הילד הזה? אני עכשיו יש לי דמעות בעיניים. אתם יודעים מה דני מקבל? דני עומד על הכיסא. אני צדיק. יש לי ערך. הערך שלא נקבע לפי מה שאני יודע חשבון, שאני יודע ביולוגיה. הערך שנקבע לפי מה שאני. אני צדיק. לא קיבלתי את זה על מתמטיקה. לא קיבלתי את זה על חשבון. קיבלתי את זה על איך שאני מתנהג, איך שאני חי. הילד הזה, דני, ילמד חשבון פי 10 יותר טוב, כי יש לו כוח. הוא קיבל כוח מהמורה שלו. הוא ילמד חשבון וביולוגיה ומה שאתם לא רוצים. כי הוא חזק. הוא קיבל ערך עצמי, לא על מה שהוא יודע או לא יודע. אז הוא לא ידע כל, אז הוא ידע ספרות יותר מחשבון. אז הוא ידע גיאוגרפיה יותר ממתמטיקה. מה זה משנה? הוא יגדל, בריא, הוא יגדל שלם. הוא קיבל ערך על מה שיש בו. לא על מה שהוא למד. אינפורמציה לא עושה בן אדם. ערכים עושים בן אדם. מה זה אהבה? מה זה אחריות? מה זה נאמנות? מה זה צניעות? בתשדיר הבא מיד. בינתיים צלצלו, מיד נדבר על צניעות. תצלצלו על מספר הזה בבקשה. קבלו אינפורמציה על בתי הספר באזור שלכם. לא מחייב אתכם לשום דבר. תחליטו, כן, כן, לא, לא. מה יותר פייר מזה? כל טוב.